עמוד כפיו, פסקה ט"ז. אז מה כתוב כאן באות ט"ז? באמור מצאנו הפתח להבין במה שעמדנו לאל בעיקר תוכנה של המצווה הזאת, ואהבת לרעך כמוך. איך מחייבת אותנו התורה בדבר שהוא מהנמנעות לקיימה? זאת אומרת, החיוב הזה, האותנטי, שהאלוקים רוצה מאיתנו, מה שמונח פה בשלושת המילים הללו, של ואהבת לרעך כמוך, זה שכל אחד יהיה מוכן להקדיש את חייו למען האחרים. ועל זה הוא שאל איך זה אפשרי, איך זה ריאלי. וכל אחד צריך לדאוג לעצמו ולמשפחה שלו. בכל אופן, זה החיוב האותנטי. אז עכשיו הוא מבאר איך זה יכול להיות. איך אפשר להעביר את הדבר הזה לפסים מעשים. אכן השכל, שמהטעם הזה לא ניתנה התורה לאבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם לא קיבלו את התורה, אלא נמשך הדבר עד יציאת מצרים, שיצאו והיו לאומה שלמה בת 600 אלף איש מ-20 שנה ומעלה. רק בפורום הזה של 600 אלף איש נתנו להם את התורה. אבל לא לפני זה. כי אז כל אחד מהאומה נשאל אם מסכים לעבודה הנשגבה הזאת. ואחר שכל אחד ואחד מהאומה הסכים בכל לב ונפש לדבר, ואמר נעשה ונשמע, אז נעשתה האפשרות לקיים את כללות התורה, שיצא מגדר הנמנעות ובאה לגדר האפשרות. אז מה כתוב כאן? שחייבים אומה שלמה בכדי לקיים את הדבר הזה. ולכן הבורא נתן את התורה, רק במעמד של מיליון. מה שכתוב פה 600 אלף איש, זה רק מבין 20 שנה ועד 50 שנה. אבל יש גם גילאים אחרים. כי זהו ודאי גמור, עם 600 אלף איש, מסתלקים מכל עסקיהם לצורכי עצמם, ואין להם שום עסק בחייהם, רק לעמוד על המשמר, תמיד, שלא יחסר שום צורך לחבריהם, ולא עוד אלא שיעסקו בזה באהבה עצומה, בכל לבבם ונפשם, ככל גדרה של המצווה ואהבת לרעך כמוך, אז ברור בלי שום ספק שאפס כל צורך מכל יחיד מחברי האומה לדאוג בשביל קיומו עצמו. זאת אומרת, אם 600 אלף איש חותמים על התחייבות שהם משעבדים את כל חייהם לטובת הכלל, אז מתהפך הדבר להיות אפשרי, אם יש חתימה כזאת, וכבר אין צורך שכל אחד ידאג לעצמו, מפני שיש פה חברה שלמה שקיבלה על עצמה לדאוג לפרטים שלה. איך טיפול עליו דאגה על קיומו עצמו? בא בשעה ש-600 אלף איש אוהבים נאמנים עומדים על המשמר, החן, בהשגחה עצומה, שלא יחסר לו כלום מצרכיו. לפיכך הוא אומר, אחרי שכל חברי האומה הסכימו,
הבורא שלח את משה רבנו לפי הסיפור בתנך, הוא פרס בפניהם מה בדיוק הוא רוצה, זה מה שהוא רוצה, והם התחייבו על זה, אז הם קיבלו את התורה. אחרת הם לא היו מקבלים. במספר קטן של אנשים, אי אפשר אפילו להתחיל ברצון האלוקי האותנטי. ואהבת לרעך כמוך. אנחנו לוקחים את זה בצורה פרטית, כלומר, אם שכן חולה או משהו כזה, אז לפחות להרים טלפון, להיכנס, לראות, אולי הוא צריך משהו. זה הכל טוב מאוד. כל פעולה למען האחר היא טובה מאוד. היא טובה בפרטי והיא טובה בכללי. כן. אבל הבורא רוצה כאן חברה ישראלית שהיא בנויה על הדבר הזה, באופן מאורגן, לא באופן יזום, לא באופן מקרי, שמישהו תקוע בכביש, או מה, קרה משהו, חולה. לא, הוא רוצה כאן מערכת ממשלתית שבנויה על הדבר הזה. זה מה שהוא רוצה. זאת אומרת, מערכת שלמה שהחברים שלה לומדים מגיל גן ועד פרופסורה את הנושא הזה, חוקרים אותו מכל הכיוונים ומיישמים אותו. כן. עוד פעם? זה לא אפשרי כאשר המגמה היא לבנות חברה כזאת, מדינה. מדובר על בניין לאומי. יוזמות פרטיות זה בסדר גמור, וזה מקנה לך. זה מקנה לך רכוש. זה מקנה לך רכוש נצחי. כל דבר טוב שאת עושה למען אחר, זה מחבר אותך לאור האלוקי של האנרגיה הכללית של האהבה. אז בוודאי שזה מקנה לך רכוש נפשי. אבל הבורא רוצה הרבה יותר מזה. הוא לא מסתפק רק ביוזמות פרטיות. תודה רבה. זאת אומרת, לפי מה שהוא מביא גם בהמשך, אז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, העניין האלוקי הוא שכל עם ישראל יגיע למבנה כזה, זה החזון, ואחרי זה כל האנושות כולה. אז כל הנביאים מתנבאים על הדבר הזה. וכל אחד קורא לזה בשם אחר, השם הכללי של הדבר הזה זה שלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. המושג הזה שלום, שאומרים שלום אחד לשני, הפירוש הוא שאני רוצה איתך יחסי שלום. אני רוצה איתך יחסים חיוביים. אז המילה הזאת שלום היא גם שמו של הבורא בעצמו, היא מסמלת את המטרה. עכשיו, מה זה אומר בפועל? ואיך מגיעים לזה בפועל? שאלה אם מגיעים לזה בדרך לימוד, בדרך לימודית ותרגולית, או על ידי איסורים. אלו הם שתי האופציות.
אז הבורא רוצה כאן עם שלם שלומד אהבה, לומד להסתכל על השני רק על החיובי ולא על השלילי, יודע לחבר הופכים, יודע לפרגן, יודע להכיל את השונה ולחבר, וכך לבנות. עכשיו, לי אין שום ספק שהדבר הזה יתקיים, השאלה רק איך. האם בדרך של לימוד, שקוראים לזה דרך תורה, או שזה יעלה לנו בקורבנות רבים? זו השאלה. הנקודה היא, הנקודה שרוצים כאן, זה עם שלם שמתפקד על בסיס של אהבת הזולת. כמו שדיברנו בפגישות הקודמות. כל אחד וכל אחת ימשיך לעשות מה שהוא עושה היום. המורה תלך ללמד בבית הספר, אבל בלי מזכורות, אין מזכורות. הבנזין שעליו מדובר פה, זה ואהבת לרעך כמוך, אהבת אלוקים ואדם, והחיבור עם אלוקים על ידי כל המבנה. המורה הולכת לבית הספר, והיא מחונכת באהבת הילדים. והיא נותנת את השמונה שעות, או כמה שהיא נותנת שם, מצד אהבת הילדים, בלי מסכות. וכך יעשה בעל המיני מרקט, וכך יעשה החקלאי, וכך יעשה איש ההייטק, וכך יעשה בעל הבית חרושת. כולם יעשו אותו דבר שהם עושים היום, רק נקודה אחת תשתנה, נקודה פנימית, שאני לא עובד מתוך מניע אגואיסטי, אני עובד מתוך מניע אלטרואיסטי. הכל מתנהל אותו דבר, אין שום שינוי, הכל הכל הכל, רק נקודה אחת. אני לא עובד על מנת לקבל, אני עובד על מנת לתת. זה מה שהבורא רוצה. ואז לא יחסר לאף אחד שום דבר. הבעיות השונות באות מתוך זה שכל אחד מתרכז רק בעצמו ובצרכים שלו. ברגע שאתה הופך את הכיוון, אז כבר לא יחסר לאף אחד שום דבר. כן. הוא כתב, בזמן שהקומוניזם היה במיטבו, הוא חקר את הדברים, יש לנו המון המון כתבים בכתב ידו, שהוא כתב וחקר לעומק את מרקס ואנגלס, ואת כל מה שרק אפשר, ניטשה וכאן, יש לנו הרבה כתבים בכתב ידו, שהוא כתב וסיכם. הוא אמר שהעיקרון הזה של עבוד כפי יכולתך וקבל לפי צרכיך, הוא אמר שזה עיקרון טוב, אבל זה לא יכול לעבוד בלי בנזין מיוחד. זאת אומרת, אם אתה רוצה להרוויח חברה צודקת שוויונית, זה לא מהווה בנזין מספיק בשביל האיש הפרטי. אם אתה מבטיח לו חיבור עם אלוקי כל היקום, זה יכול להיות בנזין. אתה מבטיח לו את העושר הפרטי שלו. אבל אם אתה מביא לו אידיאל חברתי, זה לא מספיק. וכשהקומוניזם היה במיטבו, הוא כתב שלא יישאר ממנו אבן על אבן, בגלל שהעיקרון הוא עיקרון נכון, אבל הוא למעלה מהטבע, הוא על טבעי. כשאדם יעבוד כפי יכולתו 12 שעות ביום נאמר, ואם הוא אדם בודד ואין לו משפחה וכלום, אז הוא יקבל קמצוץ קטן רק בשביל מה שהוא צריך. מאיפה הוא ייקח את הבנזין של להקדיש את רוב חייו לצורך החברה? מכונה לא יכולה לעבוד בלי בנזין. הקומוניזם השתמש בהרבה כוח וברוטליות,
בשביל לנסות להשליט את מה שהוא קרה, משטר הפועלים וכו' וכו', אבל זה לא יכול, זה לא יכול ללכת. הוא כותב כאן יותר מזה. לא שכל אחד יקבל לפי צרכיו, לא יקבלו בכלל. לא עובדים בשביל לקבל. אין כזה דבר לקבל. המשטר העתידי יושב על משהו רוחני. זאת אומרת, על חינוך של אהבה, שאדם מתרגל לראות את הטוב שבשני, עד שהוא מגיע, הייתי אומר, למצב של הערצה. אנחנו צריכים להגיע למצב של הערצה לשני. ובזמן שאדם מעריץ מישהו, אז הוא יכול לעשות בשבילו הכל. אנחנו רואים דוגמאות לדבר הזה בחיי היום-יום. בעולם החרדי יש הערצה לרבנים גדולים. בעולם החילוני יש הערצה גדולה לכוכבי כדורסל, זמרים, זמרות. יש זמרות שמאוד מאוד נערצות. ואנשים ממש ממש כרוכים אחריהם. אתם יודעים מה אני מדבר או שלא יודעים? יודעים טוב מאוד. אז זאת אומרת, זמרת כזאת, אני יודע מה, ניקח לדוגמה את חווה אלברשטיין או אילנית, שהן כבר זמרות מיתולוגיות. אחת כזאת שהיא מגיעה, היא ממש מושא להערצה. כל אחד ישמח רק אם הוא נמצא בדלת אמותיה. רק זה, בלי כלום. ואם היא תסכים לדבר איתו, אולי תבקש ממנו איזה כוס קפה, הוא יעשה את זה בשיא השמחה, לשרת אדם כזה שהוא נחשב מושא להערצה. אז אני נותן דוגמאות שבחיי היום-יום, יש אנשים שהם מושא להערצה, זה לא מעניין אותי כרגע אם זה צודק או לא צודק, אבל מה שאני רואה זה שהציבור מייצר לעצמו הם מושאים להערצה, אנשי תרבות, ספורטאים יוצאי דופן, זמרים וכו' וכו', ובציבור החרדי זה רבנים יוצאי דופן, ואז אנחנו רואים שההתנהגויות והחשבונות משתנים. עכשיו, לפי הקריטריון הזה של ואהבת לרעך כמוך, אנחנו צריכים לעשות עבודה כזאת עם עצמנו, שאנחנו נראה את הטוב שיש בכל אחד. אני לא חושב שיש בחווה אלברשטיין איזשהו טוב מיוחד מעבר למה שיש ביוניש או באפרת או במי שלא יהיה. אני חושב שיש טוב מופלג בכל איש וכל אישה, לא פחות מחווה אלברשטיין. אלא מה? חווה אלברשטיין התפרסמה מאוד על ידי השירים, והציבור מאוד מאוד כרוך אחרי מוזיקה ושירים, סיבות שונות, אני לא נכנס כרגע לדון בזה, אבל הנושא הזה של מוזיקה ושירים, זה מאוד מאוד ממלא את הציבור ונותן תענוג גדול, אבל אני לא חושב שיש במישהו כאן או מישהי פחות טוב מאשר בחווה אלברשטיין, או פחות טוב מאשר איזשהו רב מסוים. אני מסתכל על כולם בתור נשמה אלוקית, אני לא מסתכל עליה בחוץ, אני מסתכל עליה בפנים. והנשמה האלוקית שיש בכל אחד, זה דבר טהור לחלוטין, מסוגלות גדולה לאהבה בלי אינטרסים, שלמות, פשוט שלמות. ואם אדם לומד להסתכל על הפנימיות של השני ועל השלמות הזאת, המגמה היא להגיע למשהו דומה להערצה, ואז נעשה יותר קל ויותר נגיש, ואהבת לרעך כמוך הזה. זאת אומרת, בשביל לממש את ואהבת לרעך כמוך, אנחנו צריכים, א', כל אחד צריך להתחבר עם הנשמה האלוקית שיש אצל עצמו, כי אם הוא לא מזהה את זה אצל עצמו, הוא גם לא יוכל לזהות את זה אצל השני. זה א', וב', להתחיל בעבודה פנימית רוחנית. אז, כשיש עבודה פנימית רוחנית, אפשר להעמיד פה חברה שמתנהלת
כפי שהחברה מתנהלת היום, אבל בלי שום תשלום. כלום. לא על מנת לקבל. אלא רק מצד אהבה והערכה עצומה לכל איש ואישה מישראל, כל ילד, כל ילדה. ואז לא יחסר לאף אחד שום דבר. ברור שצריכה להיות מהפכה. מה שאני אומר זה מהפכה, זה רבולוציה לא קטנה. גם מהפכה תודעתית וגם מהפכה חיצונית. לא יכול להיות שאלו שמנהלים את המדינה, אין להם שום שמץ של מושג ואהבת לרעך כמוך ברוחניות. אלה שמנהלים את המדינה צריכים להיות אנשים שחיים עבודה גדול ובקטן, במקרו ובמיקרו, צריכים להיות אנשים, א', שיש להם נגיעה לרוחניות, ב', אנשים של עבודה עצמית, וממילא ג', אנשים צנועים, אנשים ענבים, בלי וילות פה, בלי וילות שם, אנשים שמקדישים את החיים שלהם למען העם, זה מה שצריך להיות. זה מה שצריך להיות. וזה למעשה מה שכתוב כאן. עכשיו, אין לי שום ספק שאנחנו נגיע לזה. אין לי ספק בזה. כן. נכון. אנשים שיודעים להפוך קור לחמימות. את חושבת שבדרך איסורים נגיע. מה שחוכמת הקבלה מדברת זה שהמצב העליון מעל כל העולמות הרוחניים יש מצב שנקרא אין סוף ברוך הוא. אין סוף ברוך הוא. כמו הקדוש ברוך הוא, יש מופיע בארי הקדוש, אין סוף ברוך הוא. בחוכמת הקבלה אומרת שזוהי המחשבה האלוקית, הראשונית, הקדומה, שבראה את כל היקום כולו, מתוך הרצון להיטיב, להיטיב לנבראים. ומכיוון שהאלוקים לא זקוק לכלי מעשה, ומכיוון שבמציאות האלוקית אין עבר, הווה ועתיד, לכן בתוך המחשבה הזאת, מיד נעשתה המציאות הזאת. מה זה אומר? חוכמת הקבלה נותנת לנו הצצה לתוך האינסוף. בתוך האינסוף כולנו נמצאים שם. כל איש וכל אישה, כולנו נמצאים מתוקנים לחלוטין, מושלמים ומלאים אור אלוקי, מתוקנים, כלומר, כולנו אוהבים את כולנו. מדוע אני מסביר שוב? מכיוון שהבורא לא זקוק לכלי מעשה, זה לא קבלן שצריך ללכת לארכיטקטים ולצייר ולסרטט ולקחת יזמים וכו' וכו', אלא ברגע שהוא חשב להיטיב לנבראיו, מיד נבראו כל הנבראים כולם, מתוקנים, מקבלים את האור האלוקי בלי סוף, בצורה המושלמת ביותר, אוהבים אחד את השני לחלוטין. עכשיו, כולנו נמצאים בתוך המחשבה האלוקית הזאת, ולמעשה כאילו המשחק מחור, כי כולנו כבר מתוקנים. מבחינתנו זה דבר עתידי, אבל בערך מוחלט זה כבר קיים. התיקון הפרטי של כל איש ואישה, ותיקון המדינות והארצות והאנושות כבר קיים. וזה נקרא אין סוף ברוך הוא.
משם התפתחו העולמות עד העולם הזה, כי רצו שאנחנו נעשה עבודה בבחירתנו, ביוזמתנו, ונגיע למה שכבר קיים. אז מבחינתנו זה עתיד, אבל הדבר העתידי הזה הוא בלתי מוטל בספק, כי הוא כבר קיים בצורה ריאלית לגמרי. נכון. איפה נמצא האינסוף הזה? אצלנו. בתוך התת מודע, המעגל הפנימי ביותר שיש בתוך התת מודע של כל איש ואישה, זה האינסוף. זה נמצא אצלנו. זה לא בשמיים ולא בסטרטוספירה, זה פשוט החלק הפנימי ביותר של אישיותנו. שם נמצא הכל מתוקן ומושלם. הוא הדבר הפנימי ביותר, והוא שדוחף אותנו מאחורי הקלעים לעשות מאמץ, לפעמים גם מתוך מסירות נפש גדולה, לפעמים גם נגד כל הסיכויים. יש בנו כוח פנימי שדוחף אותנו ללכת לכיוון הטוב, ולעולם לא להתייאש, אלא להמשיך ולעשות ולהשתדל ולהתפלל. זה נמצא אצלנו. אז אצלנו נמצא המצב המתוקן הזה, שהוא שולט על כל המציאות שלנו, והוא דוחף מאחורי הקלעים את האדם להשתדל, לעבוד, לעשות במעשה, בדיבור, במחשבה וברצון, ללכת יותר ויותר לכיוון הטוב, בכדי להשלים ולממש את מה שנמצא שם, באינסוף ברוך הוא. זה ברור? זה עוזר, כן. זה עוזר מאוד, כן. כי כל אדם הוא כמו תחנת ממסר, וככל שיותר אנשים ילכו לכיוון הזה, אז זה מהדהד. זה מהדהד. קוראים לזה שכינה. השכינה זה כמו השדה המגנטי המאוחד. היא כוללת את כל הנשמות של כולם. ויש בנו את שתי האופציות תמיד של אגואיזם ואלטרואיזם. קוראים לזה בשפת הקבלה עולמות של קדושה ועולמות של טומאה. ויש מאבק ומלחמה אצל כל אדם, את מי הוא משליט. המאבק הזה הוא במקרו ובמיקרו, בכל העולם כולו, מאז ולתמיד, יש מאבק מי מושל. האם הכוחות האגואיסטיים או הכוחות האלטרואיסטיים. ואנחנו צריכים לעשות את כל המאמצים לכיוון הברור. אני רק מסביר למה אני בטוח שזה יקרה. למה אני בטוח? מאיפה אני לוקח את הביטחון הזה? כי זה קיים בתוך כל אחד. זה כמו כרטיס. היום מדברים במונח של כרטיסים. זה כמו כרטיס שאתה מזין מכונה. הכרטיס הזה שולט על כל המהלכים. הוא קובע אותם. אז יש בתוכנו כרטיס בתת מודע, שזה השם שלו, אין סוף ברוך הוא. השם הזה, מה המשמעות שלו? מצב מושלם. מצב מושלם. מצב מושלם הוא מצב אלטרואיסטי. מצב אגואיסטי לא יכול להיות מושלם. כי ברגע שאני בונה על סיפוק אישי, אז כמו למשל באוכל, די, אני שבע כמו. לא צריך יותר. אבל ברגע שהעסק עובד על פי חוקים אלטרואיסטיים, אז אין כזה דבר אני סובר. אין סוף לדבר הזה, זה דבר בלתי מוגבל. כל דבר שהוא קשור לאלטרואיזם, לאהבה או לאמונה, הוא בלתי סופי.
והוא נצחי. וכל דבר שנמצא בכלים האגואיסטיים, אז הוא מוגבל וסופי. כי אני לוקח כמה שאני צריך, ודאי, מספיק. יותר אני לא צריך. הרוע הזה שמתעורר צריך לדחוף אותנו בתוך עצמנו לנטרל את הרוע שבתוכנו. עד כמה שאנחנו יכולים במרחב שלנו לנטרל את הרוע ולהשליט מה שיותר נתינה. ונתינה זה לא רק במעשה, אלא גם בדיבור, גם במחשבה, גם ברגש, גם ברצון, בכל הרבדים, להשליט נתינה. ההופכים השונים שיש אצלנו, הם חלקים של פסיפה שחייבים להתחבר, חייבים. המלחמתיות והמיליטנטיות שיש בין החלקים השונים, זאת שגיאה גדולה מאוד. שגיאה מאוד גדולה. כי בכל אחד מהחלקים יש חיובי, וממילא צריכים לצרף את כל החלקים החיוביים שיש בכל אחד מהחלקים, וכשאתה מצרף את כל החיובי, אז נוצרת באמת מציאות חזקה מאוד. המיליטנטיות היא שגיאה גדולה מאוד. שגיאה תודעתית, לאורך ולרוחב. את רוצה לשאול? בבקשה. למה? את מתכוונת להילחם בחמאס? את מתכוונת? זה כן, לא, אני מדבר על החברה הישראלית. אני מדבר על החברה הישראלית. אני מדבר על זה שאלף בית של תקשורת אנושית, אני כלפי עצמי, יש בי כל מיני דברים גרועים מאוד, ואני צריך ללמוד איך למנף את הדברים הגרועים לטוב. אין שום נטייה שהיא כאילו מקוללת בצורת אל חזור, אלא כל נטייה שנראית אפילו שלילית ביותר, אפשר למצוא לה זמן ומקום למנף אותה לכיוון חיובי. זה א' ב' של חינוך, זה א' ב' של תקשורת אנושית. גם אם אתה עומד מול נטיות שהן נראות ממש שליליות, אתה צריך לבדוק את הגורם, מה גורם לזה, להבין את זה, ולראות איך אני יכול להשתמש בדבר הזה, בצורה שתביא תועלת. כי כל דבר יכול ללכת לכאן או לכאן. כל דבר אפשר להשתמש איתו, או בדרך אגואיסטית או בדרך אלטרואיסטית. אני אומר, כתוב, הפסוק אומר, כותבן על לוח ליבך. לא שזה כתוב על הדף. זה שזה כתוב על הדף, זה עוד לא אומר לי שום דבר. מה שכתוב על הדף, צריך להיות כתוב בתוך התודעה שלי.
אני סבור כמה דברים. א', כמו שאמרתי, המצב השלם נמצא בתוך המעגל הפנימי של כל איש ואישה. זה נמצא בנו. ככל שאדם יותר מזדכך, זה עולה מהתת מודע אל המודע. זאת אומרת, יש גברים ונשים שכבר חווים את הדבר הזה בתור מציאות. מה זאת נבואה? ההגדרה של נביאים ונבואה. זה אדם שעבר תהליך זיכוך ושורה על אור אלוקי. ומכיוון שהאור האלוקי הוא לא מוגבל בזמן, או במקום, או בחומר, אז גם האדם שנושא לאור האלוקי נעשה בלתי מוגבל. והוא יכול לומר מה יתרחש בעתיד, או מה מתרחש במקומות אחרים. זה כל העניין של נביאים. יש נביאים בתנך, ויש גם נביאים בדתות אחרות. אבל הצד השווה שבין כל הנביאים הללו, זה אנשים שהם לא רק מעריכים דברים בצורה הסתברותית, אינטואטיבית, אלא אנשים, מה שנקרא לפי היהדות, שורה עליהם רוח הקודש, זה אנשים מזוכחים שיצאו מדלת אמותיהם לאלטרואיזם מוחלט. אז מכיוון שכן, הם מחוברים לאור האלוקי, והאור האלוקי הוא בלתי מוגבל. לכן הם יכולים לראות מה נעשה פה, מה יהיה שם. זה נעשה אצלם דבר טבעי. ראייה בלתי מוגבלת. בעם היהודי היו לא אחד ולא שתיים כאלה. גם גברים וגם נשים. מי? נשים? גם בזמן האחרון יש נשים יוצאות מהכלל, בעלות מסירות נפש, שסיגלו לעצמם חיים זכים מאוד, ובתוקף זה נעשו בעלי יכולות. הן לא מפורסמות. יש אצלי ספרים, אני יכול להמליץ או להביא בפעם הבאה, יש אצלי ספרים על לא מעט נשים שחוללו גדולות ונצורות גם בפרטי וגם בכללי, פשוט מהפכה של טוב. מהפכה של טוב. כן, יש לי ספרים. ולא מלפני 300 שנה. מדובר לפני 30, 40 שנה. כן? רואים, כן, רואים את הכל, כן. יש אישה, למשל ימימה, נכון. כן, ימימה הייתה אישה, בעלת תשובה, שהגיעה לדרגות זיכוך גדולות מאוד, והיא ראתה הרבה מאוד, גם בפרטי וגם בכללי, בן אדם עמד מולה, היא ראתה אותו רנטגן, פשוט ראתה אותו לגמרי. מה המצוקות שלו, מה הכישרונות שלו, מה בדיוק הוא צריך לתקן, איפה הנפילות שלו, לאן לא טוב שילך, ולאן כן טוב שילך. ימימה נפטרה, מתי? לפני 30 שנה. איפה היא הייתה? הייתה בהרצליה, לא? במקור היא צרפתיה הייתה, נכון? באר שבע, ואחרי זה הרצליה. יש. לא נפגשתי איתה, ימימה אביטל. זה משהו אחר. ימימה מזרחי, אני לא מזלזל בה, אבל היא נועמת, היא מוסרת שיעורים. זה משהו אחר. חשיבה הכרתית. יכול להיות שאנשים שחושבים צוות גדול מאוד,
שומרים כאילו חילונים, נגע בהם, שדרות ספר אולי? בהחלט שכן. ודווקא אני יכול לומר לכם, בביטחון גמור, הרי אני מסתובב בכל הארץ מוסר שיעורים, וגם אצלי בקריית יערים, אני אומר לכם פשוט מה שאני רואה, מצב של אנשים הרבה יותר מפותח מהמצב של הגברים. הגברים. החיבור לרוחניות אצל נשים הוא, אני לא יודע פי כמה וכמה, מוכנות נפשית יותר מאשר אצל הגברים. הבנה עמוקה מאוד, הבנה ויישום, אין מה לדבר. כתוב כך, שעל ידי נשים צדקניות יגאלו ישראל. כך כתוב. אצלי למשל בשבת, בקריית יערים אני מדבר, בארבע בבוקר, כבר יושבות עשרות נשים ולומדות. בארבע בבוקר. כל הגילאים. יש גם בנות בנות 14. מה? לומדות? דברים כאלה, חוכמת הקבלה. זה לא חוכמת הקבלה, זה השקפה על פי חוכמת הקבלה. אבל התחלתי ללמד לפני חודשיים בערך חוכמת הקבלה ממש, ויש השתוקקות גדולה מאוד, זה מתלבש עליהם חזק מאוד. ואני חושב שזה ממש צורך הדור, הדבר הזה. גם אצל גברים, אבל אני אומר, מה שאני רואה זה שאצל נשים יש מוכנות גדולה מאוד. אברי גלעד, כן. הוא אדם טוב מאוד. לא, הוא על בסיס של ימין, כן. אבל הוא אדם מוסרי וישר. זה מה שאנחנו משתדלים. ולמידי קבלה, אפשר אני עובד לפי דרישה. דרישה. ברגע שיש דרישה רצינית וכנה, אז אני בלי נדר מוסר את עצמי. נקודה. זה הכל. איפה שמבקשים אותי, אני בא. זה תלוי בדרישה. זה הכל. כן? בארבע בבוקר אני כבר תפוס. השאלה נכון. תסתכל בשאלה. מה? זאת אומרת, מה שצריך לעשות פה לדעתי, אם רוצים לעשות, אם רוצים לעשות משהו רציני, אז צריך ליצור קשר עם ליאת, ליאת מרכסים. קוראים לה, לא שומעים? סליחה. ליאת היא תלמידה שלי מרכסים. קוראים לה ליאת עובדיה, את רוצה את הטלפון בבקשה? אני אתן לך. היא למעשה אחראית על כל השיעורים. כן. זה 052
693-7516. אישה טובה מאוד. אני עובד לפי דרישה. נקודה. אני עובד בלי נדר לפי דרישה. ביום חמישי למשל, חמש בבוקר, אמרו לי יש אישה שהבן שלה נהרג בעזה, היא מבקשת שתבוא. אחת שמחוברת עם השיעורים דרך היוטיוב. אז גמרנו, נסעתי לבאר שבע. רוצים אותי, רוצים? מה? מה השאלה? פה. תראו איזה משהו מעניין שעשו פה. תסתכלו את זה, תעבירו ביניכם. מישהו, איזה צייר עשה את זה. קיבלתי איזה אתמול. איזשהו צייר עשה את זה. תראי ליעקב. יש לנו גם, נכון. יש לנו גם. מי עשה את זה? כן? מה השם? איש, גבר או אישה? גבר. הוא עשה מאוד יפה. מאוד, מאוד, חזק מאוד הוא עשה. ספר הידע של לא שמעתי. באיזה תקופה היא חיה? עכשיו, היא חיה עכשיו. כן, מקבלים, אנשים מקבלים מסרים ממקומות שונים, לא רק יהודים, כל מיני. טוב, אז אני צריך באמת להתייחס. אז בקשר לאליאת עובדיה, מה שאת צריכה להגיד לה זה ככה. אנחנו רוצים לארגן שיעור רציני בחוכמת הקבלה, שהוא יכיל מה שיותר אנשים. מכיוון שהיא חולשת על כל השיעורים, היא יכולה לפנות לכל השיעורים בכל הארץ, ואז היא תתחיל לקבל תגובות, ואז נוכל לפי זה לסדר את הדבר הזה. אז זה משהו שיעבור בזום. כן? זה יעבור בזום, כזה דבר. ואז אפשר לסדר את זה בצורה רצינית. כן. אז יש הרבה, זה מאוד מאוד מפותח. הספר הזה זה הספר הראשוני שאני מלמד, כי זה ספר של השקפה, אבל יש הרבה מאוד דברים יותר ויותר מפותחים, וגם חוכמת הקבלה עצמה, זה פיזיקה של רוחניות, זה דבר יוצא מהכלל. כשלומדים את הפיזיקה הזאת, אז אתה מתחיל להבין בעצם, קודם כל על מה הכל, אתה מתחיל להבין הכל. גם כאילו כל תורת המוסר והחסידות והאתיקה, על מה זה יושב הכל, וגם על חוקי הטבע. כל חוקי הטבע, המוזיקה, המתמטיקה, זה הכל הרי נמשך מרוחניות. מה שאנחנו רואים פה זה ענפים ממציאויות רוחניות. אז שני דברים תגידי לה. א', להתחיל לעבוד על כל השיעורים, ובית, להתחיל לעבוד גם על כל המדיות. זאת אומרת, שתהיה שאילתה בכל המדיות, מי רוצה להשתתף לשיעור יומי רציני בזום. לתת מספר טלפון או מייל או וואטסאפ, מה שלא יהיה, ולהירשם. ואז אנחנו נקבע יום ושעה ונתחיל לעבוד. לימד. טוב, עכשיו שאלה שנשאלה. בית השיטה. מי שאל את השאלה? חנה סקל. מי זאת? חנה. אז אני קורא את השאלה. עם קום המדינה,
חוקק חוק ללימוד אברכים. במשך כל השנים לא הותאם החוק למציאות של ימינו. כיום מספר האברכים שלומדים תורה אינם עובדים ואינם מתגייסים לצבא עולה על כמה וכמה עשרות אלפים, זה הרבה אנשים, כן. הם חיים מתוקף החוק על חשבון המיסים ששאר אזרחי המדינה משלמים. כידוע גם אינם משתתפים בנטל השירות הצבאי, כל זה בניצוחו של גפני. זה לא בניצוחו של גפני. גפני הוא רק פקיד. יש מישהו מאחורי גפני. לא אחד, כמה וכמה. גפני הוא פקיד. האם הרב חושב שזה מוסרי שאלפי חרדים ילמדו על חשבון שאר האזרחים ויהיו קבוצה נפרדת בעלת זכויות ללא כל חובות ותרומה כלשהי למדינה? זאת השאלה, עד כאן השאלה. התשובה היא שחוכמת הקבלה היא גורסת שצריכה להיות שוויוניות ושיתופיות, ובעל הסולם גרס שהשוויון בנטל, השוויון בנטל זה לא רק בצבא, זה בכלל בכל החיים הלאומיים. הוא גרס שגם אם אדם הוא אדם רוחני, וכל הסביבה התודעתית שלו היא סביבה רוחנית, עדיין הוא צריך גם למלא תפקידים גשמיים. הוא בעצמו, כן, עם כל גובה הקומה הרוחנית שלו, הוא עלה מפולין לכאן, ומחשבתו הייתה לא להתפרנס מתורה. הוא חשב, הוא בדק, לא יודע אשמח מה, הוא רצה לפתוח כאן בית חרושת למוצרי סבון. והוא הביא מחוץ לארץ כל מיני מכשירים ומכונות בקשר לדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא גלגל אחרת, זאת הייתה התוכנית שלו. והרב קוק, שהיה אז הרב הראשי של ארץ ישראל, הוא קלט אותו, והוא מינה אותו, מינוי רבני. ואז העסק התגלגל אחרת, אבל זאת הייתה הכוונה שלו, והוא שלח את כל התלמידים שלו לעבודה. זאת אומרת, התלמידים שלו היו תלמידי חכמים מופלגים ואדמו"רים. אנשים, אחד מהם למשל, חיבר יותר מ-80 ספרים. זה קנה מידה מאוד מאוד רציני. תלמידי חכמים מופלגים מאוד, אנשי רוח ולימוד ותורה. שלח אותם לעבוד בבניין. לסחוב מלט. מה שנקרא באופן עקרוני. כי הוא סבר שמה שנקרא גאולה, אם מדברים מבחינה לאומית, גאולה, ואהבת לרעך כמוך זו הגאולה, היא צריכה להתממש בכל האופנים. גם במעשה, גם בדיבור, גם ברוח. אז ככה שלפי העקרונות של חוכמת הקבלה, אז זה ברור שצריך להיות שוויון בנטל, וכל הנושאים כולם. איך עושים את זה באופן מעשי? אז שוב אנחנו נכנסים פה לשאלה של דרך תורה או דרך ייסורים. דרך ייסורים. זאת אומרת, קודם כל, אני לא יודע עד כמה אתם יודעים או לא, זה שיש משפחות ברוכות ילדים והבעל לא עובד, זה פוגע בהם קודם כל.
זה פוגע בילדים, זה פוגע בשיווי המשקל הנפשי והפיזי. כן, זה צורת חיים בלתי אפשרית. בתנאים של היום, התנאים של היום, הרי התנאים השתנו פה כל כמה שנים, אנחנו לא אוחזים פה עכשיו בקום המדינה, אוחזים פה בתנאי חיים אחרים לחלוטין היום. אז זה, זה, זה הופך את צורת החיים החרדית למלאת איסורים. יש הרבה מאוד איסורים לאורך ולרוחב, בכל הנושאים כולם. עכשיו, יש ניואנסים שונים בחברה אחת. בעולם החסידי עובדים יותר, יותר פתוחים למושג של עבודה. בעולם הליטאי פחות. צריך, כשאתה הולך לטפל באנשים, קודם כל אתה צריך להכיר אותם, את האידיאולוגיה, את המנטליות, מאין הם באו, אחרת אתה לא יכול בכלל לדבר איתם. ואת הדבר הזה צריך לפעול לדעתי, הלוואי בדרך תורה, ולא בדרך איסורים, אבל יש שם איסורים גדולים מאוד. בגלל המצב הוא בלתי אפשרי. זה לא נקרא להחזיק מעמד. יש שם התפרקות גדולה. מתרחבים, כן, אבל יש התפרקות גדולה. זה לא פשוט, כן. לא פשוט. עכשיו, כשניגשים לאנשים כאלה, אני מכיר אותם מקרוב. ברובם, הרי מדובר על אנשים טובים מאוד. מי שקובע את כל זה, זה אלה שעומדים למעלה, זה לא גפני. זה אלה שהם נחשבים לגדולי הדור. אלה שמתווים דרך. אני רק יכול לומר לך מה שבעל הסולם כתב בהקדמה לספר הזוהר. הוא כתב שם שבלי שום ספק, מנהיגי הדור חייבים ללמוד את חוכמת הקבלה. כמו שלומדים חיצוניות, צריכים גם ללמוד פנימיות. איך אתה יכול לטפל בקהל, בציבור, אם אין לך מושג בנשמת האדם? זה לא קרשים, זה אנשים, human being. הוא כתב שחייבים ללמוד את זה. אבל הוא כתב דברים ברורים, שכל המציאות של היום, זה כמו שאלף אנשים, הולכים אחרי מנהיג, והמנהיג הזה הוא עיוור. בלי שום ספק שהוא יגרור את כולם לשאול תחתיו. זה מה שהוא כתב. כתב את זה בהקדמה לספר הזה. העובדה הזאת שלא לומדים את החוכמה הפנימית, אז ממילא לא יודעים לנהל את הדברים בהסתכלות נכונה. אלא רק בהסתכלות חיצונית, זה אסון. זה אסון. הוא כתב שגדולי הדור לוקחים את כולם לאן? לתהום. מי שלא לומד ולא מיישם את הדברים הללו, הוא כמו עיוור. הוא גם כל תפיסת היהדות שלו היא רק תפיסה חיצונית. תפיסה חיצונית, הייתי אומר, כמו שאתה מדבר עם קיר, משהו מאוד לא גמיש, לא פרגמטי. אז צריכה להיות פה מהפכה, אין שום ספק. בכל המגזרים כולם צריכה להיות מהפכה, וזה תלוי בעניין הזה. נקודה. כן. שאלה על הלמידות שלנו
אמרתי, אני אמרתי שכל סוגי ההופכים צריכים לדעת להתחבר ביניהם. זה כולל דתיים וחילוניים, וזה כולל דתיים ודתיים. כל סוגי ההופכים צריכים להזין אחד את השני. כי כל הפריאה ורבייה היא דווקא ששני הופכים הם מתחככים אחד בשני, וכל אחד נבנה מהצד השני. זה מה שצריך להיות. לעולם החרדי צריך לגשת ברגישות גדולה. לא לגשת עם מלגזות וזה, זה לא יעבוד. כן, נכון, צריך. אתה בא, כתוב חנוך לנער על פי דרכו. אתה לא יכול לבוא באגרסיביות לנער. אתה צריך לראות את התור, ואז ככה אתה יכול ליצור גישה. צריך לגשת ברגישות, ולראות גם את המורשת בת אלפי שנים שהם נושאים אותה. לראות את זה ולראות איך לוקחים את זה לכיוונים הנכונים והטובים. Yeah? באגרסיביות לדעתי שום דבר לא ילך. זה ברור היה לי מזמן שנהייתי אבא לילדים, שאם אני יוצא לאיזשהו כיוון אגרסיבי, הפסדתי, נגמר. כי אגרסיביות גוררת אגרסיביות, לא משהו אחר. כמים הפנים אל פנים, כן לב האדם לאדם. זה אומר שאתה מסתכל במים, אתה רואה את עצמך במים. אז ככה צריכה להיות התקשורת האנושית. אם אתה מסתכל עליו באגרסיביות, זה מה שאתה תקבל גם ממנו. כמו שמסתכלים במים. איך שאתה, זה מה שאתה מקבל. באמור נוכל להבין מאמר אחד מהתמוהים. במה שאמרו כל ישראל ערבים זה לזה. הוא רוצה להבין את זה. לכאורה הוא בלתי מוצדק, הוא אומר. יכול להיות שאיזה מישהו פושע או חוטא, הוא עובר עבירה, ואני לא מכיר אותו אפילו, ואתה בא ואתה אומר כל ישראל ערבים זה לזה, כאילו שיש לי אחריות על הדבר הזה. מה פתאום? והרי הפסוק אומר לא יומתו אבות על בנים, איש בחטאו יומתו. מה אתה גורר אותי פה לכולם? אתה עושה אותי אחראי על כולם? ורבי אלעזר, בנו של רבי שמעון בר יוחאי, אומר יותר, לא רק כל ישראל ערבים זה לזה, אלא שאני ערב גם בשביל כל האנושות, לא רק בשביל עם ישראל בלבד. עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חוב. זאת אומרת, ההדהוד הזה של תחנת הממסר שקוראים לו אדם, זה לא גבולי, זה מהדהד רק בתוך עם ישראל. זה מהדהד הלאה, בפרט עם כל המדיות שיש היום. תוך שניות דברים עוברים כבר לקוטב הצפוני. אז רבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, אומר שאני צריך לקחת בחשבון כל דבר שאני עושה מהדהד, לא רק אצל עם ישראל, אלא בכל האנושות כולה. אז בפעם הבאה אנחנו צריכים להתחיל במאמר השני. סיימנו את המאמר הראשון, נתחיל במאמר הערבות. אפרת גם שאלה משהו. הכל צפוי והרשות נתונה. אז זה מה שדיברנו מקודם. הכל צפוי, זה האינסוף. שהכל, את כבר נמצאת מתוקנת ומושלמת לגמרי, כולנו. הרשות נתונה לבחור. לבחור מה? איך להגיע לשם, לקו הגמר, איך להגיע? האם להגיע לידי לימודים ותרגולים, או לחכות שיהיה פה זוועות, ובלגנים כאלה ואחרים
שיכריחו אותי להשתנות. אז הכל צפוי, נכון. ומצד שני, לא רוצים אותנו רובוטים, אלא רוצים שנבחר. הרשות נתונה לכל אדם, איך להתנהל, איך לעשות, כמה מינונים, כמה לאהוב, כמה לתת, כמה למסור את עצמך. זה הכל רשות נתונה. אז להתראות.